פה אנשים גן פורן, מכירים אמרו מטרייל, במייקראפט מינימום סקין זה משחק שאני נורא נורא אוהב, והוא נורא נורא כיף יראה, בלה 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 בלה. וואו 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 וואו, אח שלי, אח שלי, אח שלי, לא, פליז, דונט. קיל. טוב, אז אקצ'לי, what all the פואנטה עומדת in this game, it's protect. וואו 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 וואו. Protect your wizard, like this, and kill. שתיים או מה, and kill the other wizard like this. זה נורא נורא קל, פשוט וקל בכלל, שמביאים לך כל פעם חרב וקשת ומגן, והחמור הזה לא עושה כלום, ועוד שני המיני וויזר שם ימות, ואז לא תהיה ארץ קדושה ולא יהיה חיים חדשים ולא יהיה כלום, ושרתי אותה בפנים ומסכנה היא צריכה כלום להגיע. עזוב אותו, יא חרא, תן לי, יפה, קיבלתי קיל, יופי. אללה אכבר, להרוס, רק להרוג את המיני וויזר. זה לא משנה את כמה איתו, לא, העיקר שהרגת את המיני וויזר. טוב, עכשיו הם באים להרוג את שלנו, אני חושב שזה לא תהיה כל כך אטרקציה. שאני בכלל, שאני מת, זה בכלל לא אטרקציה. הופה, הרגתי אותו. עכשיו, מה שטוב במשחק הזה, זה מתי שאתה הורג מישהו, אתה מקבל כאילו שלוש חיים, יאן, תו... וואו, מה יש לאיש הזה? למה הוא לא מת? תנו לי מכה, שאני אוכל להגיע אליו, נו. תנו לי מכה! שאומרים, אוי לא! עכשיו, בשלב זה, המטרה שלך היא לברוח מכולם, להגיע למעלה, ולהתפלל שאף אחד לא ייתן לך יריעה עם הצלפים שלו. כן, זה נורא נורא מפחיד. כן. חרה אחד! אתה בא למעלה, לא שווה לך. כל מי שבא לפה הוא מת עכשיו. קח את הבלוקים, שים כאן קצת כדי שלא ניפול למעט. You know. אאוץ'. מי הרבי? מי זה סוכה בלי? אני הייתי רוסי בידי. כן, אני הייתי רוסי. הוא באמת. טוב, אז לא רק לנו הרגו את המיני וויזר, כמו שאני יכול לראות כבר. וואו, nobody touching my friend! אוי לא, תעלו למעלה חזרה. אוי לא. death match. אני שונא death match. This is my life hack. לא hack. hate, לא יודע. מה שקורה עכשיו זה שהצדדים פשוט נופלים. אאוץ'. נו. אוי, פגעתי בו, איזה גבר עלי. ובסוף נשאר רק האמצע. אוי לא, זה מתחיל לפעול וזה לא טוב. So, what I actually did do it, I'm see. So, one. ובאת בכל זה קצת קורא פה עצים, אני חושב שהוא צריך למות. תודה רבה לך. וגם האיש החמוד הזה צריך למות. לא, אני... טוב, אז אחרי שנשארתי את הדאט מאץ', אמרתי, אני חייב להגיע לרבנג' כדי לנצח. אבל לא סתם לנצח, לנצח בסטייל. וואנה, אלה שתי גלות אלה, אה? אה, זה נראה לי אפקי. מה זה? מה עשו פה? טוב, אבל לפחות מכאן יש לי דרך. דרך חדשה. וואו, 62% מה? אני לא מאמין שכבר הורידו את הבלו מיני וויזר, זה כאילו... פאקינג לא הגיעו. סורפרייז, מודרפאקר. הרגתי אותו. אתם ניצחתם אותי פעם שעברה אדומים, אני מביא לכם פה בריבנג', שמעתם? אני קודם כל עכשיו רוצה להרוג אותו, לא אכפת לי מכלום, אני רק הורג אותו. עכשיו אתה תברח, אה? ביי. יאללה. אני מחזיר לכם פה בריבן! יופי, המיני וויזר של האמת. וגם עוד אחד מהאמת. עכשיו נעשה שעוד שתיים מהם ימותו. למה אני לא מבטר לו. וואו, אח שלי.
והופה, הצלתי אותך אח שלי. טוב, אז כמו שאני רואה, אנחנו עם המיני וויזר עם הכי הרבה חיים במשחק, עם בכלל מיני וויזר במשחק, ומה שנשאר זה האדום האחרון שפעם שעברה ניצחו. ואין כן, אני חייב להתפיק להם בלי בנץ'. בוא נעלה למעלה, אולי שם למעלה או שצריך לפספק פה קצת. מה אני רואה? אוי, ספרתי לכל למעלה. אוקיי, אני שומע יריעה. This is me. This is me. He is where? Or something. You are, I is you. אתה מרבוטה. Yes, yes, most kill. I'm the best. Damn! טוב, אז כמו שכולם יודעים, או לא יודעים, כחול זה צבע אהוב עליי, בגלל זה אני every time בוחר כחול. בעיה עיקרית, בגללה, אני משחק במשחק הזה. בגלל המפות החדשות והקוליות שהביאו. במחשב חדשות כאלה מגניבות רצח, רואים עם הסלעים המיוחדים האלה וכל זה. What the hell, dude? Damn! 40 ו-21, 4, 3 חיים על ההתחלה ירוקים, אני הולך להרוג את המיני וויזרד שלכם על החיים ועל המוות. והם פאקינג 4 פה! זוזו, תנו לי להיכנס! תנו לי להיכנס! למה? כי אני שחור? למה? כי אני שחור? למה? כי אני... שחור. פאק! והירוק בא לתת ריבנץ', אה? לא יהיה פה. שום ריבנץ' לא יהיה בבית הזה. מה זה החרא הזה? מה זה? למה זה ככה? הוא מסריח פה, משהו מסריח לי. בואנה, מה אתם עושים, אה? אני חושב שאתם יכולים להגיע לפה ולהרוג את המיני וויזרד שלי, אה? Nobody call me, nobody. Nobody. בואנה, אני צריך להרוג אותו, רגע. מה? הוא אם אני הרגתי, it's don't a problema. אם מישהו אחר הרג, it's very problema. טוב, מה שנשאר לנו עכשיו לעשות, ללכת לצהובים, פרק להם את התחת. זוז, יופי, אחד מת, יופי, נקים, יופי, עוד אחד, אין לי חיים. יש, אני יאקר, כחול לעד, כחול זה לנצח. טוב, אז again, here with the bluest. מה זה עכשיו, אי אפשר לחצוב כלום, תן לחצוב. לא מאמין ש... יופי, אני חושבתי פספסתי את כל החומה. אללהו אכבר, זאת נראה לי הייתה מפה ראשונה. הלאה, בום, יופי, שלוש חיים. בשביל שהמיני וויזר החרא שלהם לא יהרוג אותי. יופי, המיני וויזר שלהם כל פעם פוגע בי רק קצת. אני אומר, אדומים, בואו נת... מה זה? נהרוג את הירוקים! עושים השלח... לא, כלבה! פאקינג קומבו, מן, פאקינג קומבו! מי קומבו, it's my professional all the times. You are is I is you, I. אני עכשיו הבנתי. לא. תבלבל לי קצת המקשים, אבל הכל בסדר. תן להרוג אותך, נו, תן. כפרה עליך. זה לא בכבוד שלי לא להרוג אותך. אללהו אכבר! כן, המיני וויזר הזה חטף ממני הרבה מכות, 35% זה כלום ובכלל שום דבר. אבל מה שקורה כאן זה יותר מדי לא טוב. אומייגאד! דונט קיל מי! אחד מת, יאללה. לא, פאק, אני מלא לאגים! אני לא אוהב את זה שאני מלא לאגים, כי אז אי אפשר להרוג אף אחד, ואז למה אני הולך לירוק? הירוקים בכלל מתו, ונשאר רק אפס מהם. ועכשיו האדום הזה הולך לשם, אז אני אלך להרוג אותו, סוכת לט, עם נעד אחוז, כמובן. יואו, מי וויזר איז לואו, טיפש! גנבתי לו את הקיל, חרא עליו. על הענק, ל-yellow, for the king,
Joder. ¡Ten la gogota, Shelly Heimson! Yofi. No. Yofi. Adumim, Shaurakut 2. We are the last with a wither. Mini wither. Never mind, what is this? I can see the wither. So what much I'm actually going to do now? It's wait. When this is dead. This is mean. Some red come and kill him. כן, הנגבית שלי צריכה להגיד שעוד שתי שניות דף מאץ' זה לא טוב. הנה, עשיתי את האדום אחר ועוד שלעי ועוד זה לא טוב לי לעשות את זה עכשיו. למה? עכשיו אם אני מת, אני מת. אדום ויס כחול, this is the god experience. גם לא אני אקרות לי בינתיים קצת... אומייגאד! You need to come to fight, אה? פאק! קום to fight me, מה? קום! אני אביא את הניצחון! או, 7 קילים. טוב, נו, זה נחמד מאוד. To the next! טוב, אז בגלל שכל הפאקינג טים היו תפוסות, גם הכחול, גם הירוק, גם האדום, הייתי חייב... אומייגאד! מה אתה עושה פה אח שלי? יאללה ו... הביתה ולאלי, הביתה! מת! יאללה, נקסט וואן. אוי לא, נראה לי מרביצים לי למיני וויזר, אבל אני רק חושב כך. הלו אגבר! כמה חיים? 65! נייס טוגדר, נייס. יאללה, אנחנו עומדים על... לא הרבה. אבל זה קריטי. אומייגאד. יאללה, חושב שאני לא רואה אותו, אה? אומייגאד. What the fuck? אוקיי. What the hell? This is what I say. יש פה קצת בלאטה. יאללה. בלי. קיבלתי עוד קיל אחד. יאללה, ביי, אני מת. טוב, יאללה. אומייגאד! מה אתה עושה פה? זה רק שתי קילס. Don't good. Don't funny. עכשיו הם קיבלו שוק. מה קרה? איפה זה קרה? אומייגאד! הם עלי שמה! אני לא נכנס. בעצם גרין נכנס, לא? יאללה, with the green! יאללה! יאללה! כמה מכות הכנסתי לו? 2 נראה לי, או 3, יש לו רק 8%. יאללה, אני אומר, בהסתערות, תמיד יש מפסידים. הלו! מה אתה עושה? תפתגב, אה? שכח 1% למיני וויזר, אז אתה בורח, אה? זה אתה, אחי, אתה טיפש, הלך המיני וויזר, זהו, מת. מה זה? מנסה להרוג אותי. תרגו את חבר, לא אותי! טוב, עשו שהגרין הזה... לא, האדום הזה קורץ לי עכשיו. הביתה. נו באמת! My mini wizard is low, man. You can't. הבנת? מה זה? עכשיו היה ירוקים עצבנו אותי. To the green! באמת שלא נראה לי הפעם, המשחק הזה נראה לי לא תקפתי. אומייגאד, מה אתה עושה פה? מה אתה עושה פה, אחי? אני באתי לתקוף אותך, אתה לא צריך לבוא לתקוף אותי? חרא אחד. ידעתי שצהוב זה לא קרה טובה, ידעתי. מה זה? 2-1? לא מוכן לדבר כזה. נו. הרגנו אותם, טוב חבר, יאללה עוד אחד, יאללה, איפה הוא? יאללה דף מאץ', זאת אומרת שאתה מת עכשיו אחי, ביי, לעולם ועד. לא, כפרה עליך. אוקיי. טוב, אני ידעתי שירוק זו תהיה בחירה נוראה, וגם המפה הזאת זאת מפה נוראה. באמת המפה הזאת, המפה הכי דפוקה שיש, כאילו, אין לך מה לחצוב בה.
יאללה ענק, יאללה, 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 יאללה. אאוץ', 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 שכחו, לא צריך יאללה, מי אמר יאללה? טוב, תוקפים אותנו פה, הירוקים קצת. מה אתה עושה? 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 ככה זה עובד, תודה. מה? קטחרה, אני בונה. לא נפל. You know what? You're not on sale, double fuck you. Fuck you! Know what, bitch? Matter of fact, double fuck you! מי בא? מי בא? יאללה, יאללה, יאללה. ראה, תעזור לי, כפר עליך, אנחנו אחים. אנחנו אוהבים אחד את השני, אתה לא יודע את זה בכלל. אז למה אתה הורג אותי? התחת, למה? וואו, וואו, כל המשחק הלך על גרין. הלא, אז אני גם הולך על גרין. Surprise, motherfucker! עזוב אותו! על הדרך, הרגתי אותו. הרגתי להם את המיני וויזר. בוא, בוא, שמישהו יזדמן פה אם יש לו 5 ביצים על הראש. רגע, גם אדום הוא נגדנו, לא? תודה על החיים שלך. בוא אם יש לך 2 ביצים על הראש, בוא! אומייגאד, אומייגאד, יש לו, אכן יש לו, אכן יש לו. אבל, אני גם נתקיל, אתה לא. איש זקן ומרולל. יופי, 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 יופי. My wizard is no. My wizard is no. My wizard is... no. טוב, למי שחרר בחיים, לצהובים, this is me. The yellow want to come from there. I don't know if they are want, but what I know, they are very love when they... טוב, תרגו אותי, תרגו אותי, בחוץ, אבל בחוץ. ביי. Please don't kill me. לא אוהב אתכם, לא אוהב אתכם, לא אוהב את חברכם. לא רוצה להיות חברכם. טוב, אז לפחות אם לא חברכם. To be אויב שלכם. יאללה, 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 החולים תמיד מנצחים, החולים הכי טובים. יאללה, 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 יאללה. To the combo. יאללה, עכשיו הרד. יאללה, הרד, יאללה, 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 יאללה. זוזו, תנו לי להיכנס, תן לי להיכנס, למה? כי אני שחור? יאללה, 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 יאללה. אני נט פתאום. All the blues is dead! יאללה, צריך לרוץ. שר הקדום אחד. קדימה כפרות ונשמות. הוא סקיל את ביי. It's good, it's good. עכשיו רק מה שנשאר. אוף! My fucking god. דף מאץ', דף מאץ', ברחתי, ברחתי, ברחתי. נשאר בתוך הבניינים האלה, זה הדבר לא טוב שיש. יש פה לבה. יש פה צריך להתעקר בלבי. ויורדים לשם למטה? לא, אני חושב שאני אשאר כאן. נקשיב. טוב. טוב, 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 טוב. שנינטג, שזה כחול, שנינטג, כאן יש נינטג, כאן זה כחול. אני איפה הוא נמצא, יש מצב הוקנה שקוראים נגד לבה ולבה, באמצע, עם אלכס! אין כנעה על סבתא שלו, רבתא שלו. פטמניאק, בוא, בוא! אני אנצח את המשחק הזה, שמעת? מקום שלישי, אבל בסדר. אז אתם יכולים למצוא אותי גם בפייסבוק וגם באינסטגרם, תעשו לייק אם אהבתם את הסרטון, תעשו סאבסקרייב ותמיד ישרים אתכם, תשתפו את הסרטון אם אהבתם יותר מעט, תתנו תגובה כדי שנוכל לעבור את הסרטון הזה ולשפר אותם כדי שיהיו יותר טובים. אז אני דיברנו על אתם הייתם צופים ואנחנו נתראה בסרטון הבא של פוקו. יאללה ביי.